עדי, את יודעת שאת אחת היחידות שאני באמת הכי סומך עליהן? תודה, גם אני ממש סומכת עליך, אבל למה אתה אומר לי את זה עכשיו? אז אפשר להגיד שיש בינינו סוג של נאמנות. הבנתי, קרנות נאמנות. אז זה אולי שמע מוזר, אבל רוב הציבור בישראל שמשקיע בשוק ההון לא משקיע בבורסה לניירות ערך על ידי קנייה של מניות, אופציות או אגרות חוב. רוב המשקיעים רוכשים קרנות נאמנות. נכון, בישראל יש כ-1,500 קרנות נאמנות שונות שבהם מושקעים כ-250 מיליארד שקלים. אולי מכיוון שקרן נאמנות מאפשרת השקעה משותפת בנכסים פיננסיים והיא מנוהלת על ידי מנהל ההשקעות. את קרנות הנאמנות מנהלים גופים גדולים שמשקיעים את הכסף במגוון ניירות ערך, כאשר הם כמובן גובים דמי ניהול. כל קרן מחולקת ליחידות השתתפות וההצטרפות לקרן נאמנות נעשית על ידי רכישת יחידות ההשתתפות בקרן. למשל, אם הקרן מחולקת למיליון יחידות, אני יכולה להחליט אם לקנות יחידה אחת ממנה או יותר. קרן פתוחה היא קרן שניתן להצטרף אליה בכל עת. כלומר, מספר היחידות עולה ויורד בהתאם לביקוש, לביצועי הקרן ולמצב בשווקים. וקרן סגורה היא קרן שמספר המשקיעים בה מוגבל, כי קיים מספר מוגבל של יחידות אותן ניתן לרכוש. כל קרן מפרסמת תשקיף ובו מפורטים בין היתר גם מסגרת ההשקעות של הקרן, מדיניות ההשקעות שלה ומגבלות ההשקעה. ישנן מספר יתרונות בולטים להשקעה בקרן נאמנות. ראשית, ניתן להשקיע בה גם סכומים קטנים יחסית, בניגוד לניירות ערך אחרים. מרבית הקרנות הן נזילות, כלומר שהמשקיעים יכולים לבדות את כספם בכל יום מסחר. מצד שני, אמנם אפשר לתת פקודות, קנייה ומכירה בקרנות נאמנות בכל רגע, אבל העסקאות מבוצעות פעם ביום בלבד. כלומר, אי אפשר להגיב בזמן אמת לכל דבר שקורה בשוק, כגון מפולת או חדשות טובות מאוד. ודמי הניהול עלולים להיות גבוהים, כך שגם אם הקרן תרוויח בצורה יפה, הרווח הכולל של המשקיעים יהיה נמוך יחסית. ניתן לחלק את קרנות הנאמנות לסוגים שונים על פי האפיקים המרכזיים שהקרן משקיעה בהם בבורסה, כמו אגרות חוב ממשלתיות, אגרות חוב של חברות, מניות שונות, קרנות צהל, אופציות ועוד. אבל יש עוד סוגי קרנות נאמנות בולטים. למשל, קרן מתמחה, שיש לה אפיק השקעה עיקרי, או לחילופין, קרן גמישה, שבה יש חופש מוחלט למנהל הקרן להשקיע על פי שיקול דעתו המשתנה. יש גם קרן חול, שמשקיעה את רוב נכסיה בחול. או קרן מחקה, שמשקיעה בניירות ערך של מדד מסוים במטרה להשיג תשואה דומה לאותו המדד. אז איך בוחרים קרן נאמנות? ניתן להתייעץ עם יועץ ההשקעות בבנק, שיעזור לכם לבחור את הקרן שמתאימה ביותר לצרכים האישיים שלכם. וניתן גם לבדוק את הקרנות עצמאית, להסתכל על התשקיף, לקרוא על מנהל הקרן והניסיון שלו, וכמובן לבדוק את התשואות שעשתה הקרן עד היום. מדד שרפ למשל מודד את תוספת התשואה ביחס לתנודתיות. ככל שמדד שרפ גבוה יותר, ביצועי הקרן טובים יותר. בהצלחה!